בלילה היא יושבת למולי, שולחת לי חיוך, שואלת איך אני. היא מזיזה את הגוף, עושה את מה שהיא יודעת, והיא נוגעת בנשמה. מה אני עושה? אני לא יודע אם כדאי, פתאום כאילו משהו משתלט עליי. רוצה אליה ושואל עצמי אולי אני אוהב אותה יותר מדי. תני לו שירגיש כמו מלך, הוא יעטוף אותך באהבה.